אז מהו אותו יהלום פנימי? אותו יהלום פנימי הוא בעצם הפוטנציאל שלנו. צריך לצאת לדרך וללטש את הפוטנציאל. למה יהלום? כי יהלום הוא בעצם אותה אבן יקרת ערך, שבמצב הגולמי שלה היא אבן שחורה, מלוכלכת, עכורה מאוד עם המון פחם. ורק אחרי מלאכת הליטוש היא תהפוך להיות יקרת ערך וצלולה. כך גם הפוטנציאל שלנו. אז איך מלטשים פוטנציאל? קודם כל, קודקוד הנראות, תחנה ראשונה. מערכת היחסים שלנו עם הגוף, עם הדימוי העצמי, עם כל מה שקשור לתזונה, לתנועה ולתדר אנרגטי. אחר כך יש לנו את הקול. אדם שקולו לא נשמע, מה יקרה לו? ירגיש שקוף. ולכן הקול היא הדרך שלנו להיות בנוכחות ולהותיר חותם, וכמובן להקשיב גם לאינטואיציה. הקודקוד הבא זה קודקוד המשאבים, שמכיל את הכישרונות שלנו, את היכולות שלנו, את המתנות שאיתם הגענו לעולם. אני למשל מאז ומתמיד כותבת, אבל לא ידעתי שזאת מתנה שלי. רק עם השנים גיליתי שזאת מתנה גדולה, והיום אני כותבת בכל מקום. הוצאתי 2 ספרים, אני כותבת מאמרים, אני מלטשת את היכולת הזו שלי ללא הפסקה. ומה איתכם? והדבר הבא הוא ערכים. ערכים זה טריקי, במקום שבו אין ערכים יש את ההפך. כשאין אהבה, יש מה? מלחמה, שנאה, עוינות, ריחוק. כשאין חברות, יש ניכור. כשאין אמת, יש שקר. כשאין אומץ, יש פחד. ולכן ערכים הם בעצם אמות הדרך של מערכות היחסים שלנו בחיים. אז היהלום הפנימי הוא אותו פוטנציאל שכשנגיע אליו, נזהה אותו ונלטש אותו, נפתח תחושת מסוגלות, נצליח בחיים ונצא לדרך מצוידים בגרסה הכי טובה של עצמנו.